ברוכים הבאים ל-Need for Speed Pro Street. אני מדבר עם הקצב של המוזיקה. אין לי שום מושג למה. אבל ברוכים הבאים ל-Need for Speed Pro Street. המשחק הזה, משחק שאני זוכר אותו ממזמן, משחק שיצא ב-2007 ושיחקתי בו כבר משנת 2007-2008 אני חושב. שיחקתי במשחק הזה לראשונה. הנה, אני מקווה שרואים את זה טוב יחסית. Need for Speed Pro Street על דיסק, האריזה בעברית, שזה פסיכי, התחרו ברמה הגבוהה ביותר של מרוצי הרחוב. הזוי לחלוטין, אבל כן, אני מקווה שאת המשחק הזה המון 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 זמן. אנחנו מגלמים במשחק הזה את ריין קופר. אני חושב שזה המשחק הראשון אי פעם בסדרת Need for Speed שבו לפרוטגוניסט שלנו יש שם. אנחנו הולכים לעשות race day, אנחנו נמצאים כרגע, אני כרגע נמצא בסטייג' הראשון, בבטל משינס. התחלתי פה כמה ימים, יש לנו אותו, ואני אומר נעשה אותו כי הוא קצר. יש בו שני מרוצי גריפ ושני מרוצי דרג, שזה אומר שזה לא יהיה כל כך ארוך וזה מתאים לנו כי אנחנו עכשיו בסרטון. אני לא רוצה שהסרטון יצא חצי שעה, וכרגע עם הדיבורים שלי הוא באמת יצא חצי שעה. אז אנחנו ניקח את הרכב של ריין קופר, הניסן האגדית שלו. מעריצים ותיקים של המשחק מכירים את הניסן הזה טוב מאוד. ניקח לדרג הונדה סיביק, ורכב חלופי ניקח את הגולף GTI. חבר'ה, אנחנו בבאדל משין. יום, בוקר טוב לכולם. כל האנשים פה מחפשים, מסתכלים על המכוניות, עוברים פה ומחכים שהאקשן יתחיל, וגם אני מחכה. אז בואו נתחיל במרוץ גריפ קלאסי. בואו ניקח את הניסן שלנו ונתחיל. אוקיי, הנה כולם עומדים על קו הזינוק, מוכנים. חבר'ה, אנחנו יצאנו למרוץ. כרגע אני בסוף, אבל הנה כל המתחרים, בואו נתקרב אליהם בעדינות, בעדינות. אני לא רוצה לעשות נזק לרכב שלי. אומייגאד, הם לוכדים אותי. לא, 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 אני נשאב לסוף. אוקיי, אוקיי, light damage, לא טוב. בואו נעקוף אותם, הנה השלישייה המובילה, צריך לעקוף אותם אחד אחרי השני בעדינות. בואו נעקוף אותו עם הדודג', לך מפה. לפנינו וולקסווגן גולף GTI. בוא נשתמש, יש לנו חלק פה נוח מאוד לנייטרוס. קדימה, בוא נעקוף אותה, מעולה. עכשיו הנה מקום ראשון עם ההונדה, הונדה עם קמו. מאיפה הוא הגיע? לראות. אוקיי, הקפה ראשונה עומדת להיגמר ואנחנו במקום השני. לא רע, לא רע. אוי ואבוי, הוא מתקרב. אוי ואבוי, עוקפים אותי, הם עוקפים אותי, הם מנסים את החלק הישר. אוי ואבוי, מקום חמישי, מקום חמישי. אני בטופ ספיד של הרכב, 209 קמ"ש, לאט, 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 לאט. אוקיי, אוקיי, לעקוף את ההונדה. אוקיי, היתרון שלי הוא פה, הניסן הזאת טובה בפניות, לעומתם, עם הדודג' הם לא כל כך טובים בחלק של הפניות. יש לי פה את היתרון, את האופציה לעקוף אותם. בואו נעקוף אותו, מקום ראשון, מעולה. לא, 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 הוא עקף אותי, הוא עקף אותי, גם הוא עקף אותי. אוי, לא, לא טוב. בואו נעקוף אותו. אוקיי, נעקוף גם אותו, אני על הדשא. אוקיי, עקפתי אותו, קאמון, קאמון, הם מתקרבים אליי. בואו נשתמש בנייטרו. לא, אפילו נייטרו לא עוזר לי. לא, לך מפה. אומייגאד, ניסיתי לתת לו מכה. אוקיי, זה לא פור גדול, זה לא פור גדול, אני עדיין מקום שני, אני יכול לצמצם את זה. בוא נעקוף אותו, עכשיו זה החלק של הפניות, עכשיו היתרון שלי הוא פה, לצבור מהם כמה שיותר מרחק, ואז אני אוכל לקחת את הניצחון הזה בקלות. אני מתגעגע לימים שבהם משחקים באמת היו נותנים לי אתגר. כמו זה, כמו זה, אני ליטרלי נלחם על המקום הראשון. אני מתגעגע לימים שבהם זה היה קורה, שבהם היו מביאים לי קרב על המקום הראשון. אנחנו עומדים להיכנס לישורת האחרונה, הצלחתי לתפוס מהם פור בפניות מקודם, מה שאומר שקו הסיום פתוח רק בשביל ריין קופר, רק בשבילי, ואנחנו הולכים לקחת את הניצחון. מקום ראשון. אני אומר, בוא נתרענן מכל הטירוף הזה עם איזה מרוץ דרג טוב. בוא נעשה את הלונג סטריפ של החצי מייל עם ההונדה סיביק שלנו.
אוקיי, הנה אני, ונגדי יש וולקסווגן גולף GTI. אוקיי, זה אחד החלקים האהובים עליי מניד פור ספיד פרו סטריט. ליצור גריפ לפני תחילת המרוץ, יש לכל מתחרה 10 שניות לפני תחילת המרוץ לצבור גריפ בעזרת ברנאוט ומצליגים. מקס גריפ! אוי, על זה אני מדבר. קדימה, פרפקט לאנץ', פרפקט שיפט, פרפקט שיפט, נייטרוס, פרפקט שיפט. פרפקט שיפט, מגניב, אנחנו שורפים את הדוושה, מעולה. מקום ראשון, 18 שניות ו-74 מאיות. אנחנו מקום ראשון בטבלה, קדימה, ראונד 2. אוקיי, הציבו אותי הפעם נגד מתחרה אחר, גם לא יש וולקסווגן, אבל הפעם היא לבנה. אוקיי, יצא לי גריפ של 75%, לא מקס, אבל סבבה, זה גם טוב. אנחנו יוצאים למרוץ, פרפקט לאנץ'. בא לי לעשות את זה בלי נייטרו, קדימה, הפעם אני בלי נייטרו. ועדיין ניצחתי גם בלי שום שימוש בנייטרוס, מעולה. גריפ! אוקיי. 3, 2, 1, צא! יצאנו למרוץ, קדימה. אוקיי, בוא ניתן את הנייטרו פעם בהילוך הרביעי. אוקיי, הילוך חמישי. זהו, אין לי לאן לעלות מפה. מקום ראשון. מעולה. אוקיי, לקחנו את הדרג רייס הזה. מקום ראשון, מוחץ. ניצחנו ביום המרוצים הזה. בואו נבחר את הפרס שלנו, יש פה 5 קלפים, מאחורי כל קלף מסתתר פרס אחר. בואו נקווה שיצא לנו משהו טוב, בואו ניקח אותו. אוי, 2,500 דולר. מעולה. מעולה. אבל אני לא רוצה רק לנצח את יום המרוצים, אני רוצה להשמיד אותו. אז בשביל זה אנחנו צריכים למלות את הקו שיש לנו בצד ימין למעלה. אני רוצה למלות אותו עד הסוף. קדימה. יש לנו עוד מרוץ. בוא נעשה, יש לנו דרג ויש לנו טיים אטאק. טיים אטאק צריך לעשות את ההקפה בזמן המהיר ביותר, ובדרג רייס של רבע מייל, זה כמו הקודם רק קצר יותר. בוא נעשה טיים אטאק, הפעם ניקח את הוולקסווגן. קדימה. 4 מתחרים על המסלול, מי שעושה את ההקפה בזמן המהיר ביותר הוא המנצח. המרוץ הזה מובא לכם בחסות קוקה קולה זירו, טעם נהדר, זירו סוכר. ולא, לא באמת משלמים לי על הסרטון הזה, ואני לא באמת עושה ספונסר לחברת קוקה קולה. הרכב הזה אפשר לקפל אותו בעזרת צ'יט למשחק. אם כותבים בצ'יט קוד את הרצף 0-0-0, אתם מקבלים את הרכב הזה במתנה. רכב שאפשר להשיג אותו רק בעזרת הצ'יט, זאת אומרת את הרכב עצמו אפשר לקנות, אבל את הליברי שלו אפשר לקבל רק בצ'יט, וזה מה שהופך אותו למיוחד. אני בואו נעקוף אותו, לא הוא מתרחק ממני, איך הוא מהיר יותר ממני, תראו עם איזה רכב הוא נוסע, זה שברולט קורבט משנת 67. לך מפה. יאה. אוקיי, צריך לעקוף עכשיו את השלבי הזאת. שלבי GT 500, בואי הנה. למרות שזה לא ממש משנה, אם אני אעשה את הזמן המהיר ביותר, אז גם אם אני אגיע השני זה לא נורא. ואני עשיתי זמן. בוא נראה, יש לה דקה 37, אני עשיתי דקה 28. מעולה. אני מקום ראשון מבחינת הזמנים על המרוץ. או, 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 אני ירדתי מהכביש. לחזור, לחזור, לחזור. אוקיי, במרוץ הזה יש פחות אקשן מאשר במרוץ הראשון שעשיתי. אז אין לי ממש מה להגיד, אני חותך חלקים ממש גדולים ממנו, באמת. אין לי ממש מה להגיד. אני פשוט נוסע פה. ובניגוד למרוץ הראשון שעשיתי, אין פה יותר מדי פייט. אופה, אוקיי. זהו, עכשיו יש שאלות אחרונה, קו הסיום, ואנחנו מנצחים. זהו, מקום ראשון. אנחנו דומינט היום. אוקיי, אנחנו השמענו את היום הזה. חשבתי שאני צריך לעשות את המרוץ של הדרג בנוסף, אבל היי, נחסך לנו מרוץ כי היינו כל כך טובים. שפשוט
השמדנו את יום המרוצים הזה. בואו נראה איזה פרס ניקח. בואו ניקח את החמישי. אוקיי, פרי פרוגרסיב ריפר מרקט. סבבה, לוקח את זה, זה גם לא רע. אוקיי, הנה, אתם יכולים לראות, השמדנו את היום הזה. אוקיי, מעולה. אז אנחנו נעשה live race day, כי סיימנו את היום הזה, סיימנו את יום המרוצים הזה, נעשה live, ונשתמש ב-repair token שקיבלנו בשביל לתקן את הדמג' שעשינו לניסן מקודם. נפתח לי הסופר שואודאון. אוקיי, אבל הסופר שואודאון אנחנו לא נעשה בסרטון הזה. אולי נעשה אותו בסרטון אחר. אתם רוצים שאני אעשה את הסופר שואודאון? הסופר שואודאון זה אירוע מיוחד בניגוד לאירועים הרגילים. אז אם אתם רוצים שאני אעשה את הסופר שואודאון בווידאו, תגידו לי. אני אעשה אותו בווידאו. ואני אגיד לכם להתראות לסרטון הזה לפחות. אם נהניתם כמובן אל תשכחו לתת לייק, ואם אתם חדשים בערוץ ואתם רוצים להירשם לעוד תוכן, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ואני אראה אתכם בפעם הבאה. יאללה ביי.